היום חברים שרוצים להתגאות, נגעת פעם, באמא שלך נגעת פעם בקוק? לא? לא? זה, כזה כתף, לאף לאף. מה לא? לא תעגב. זה נקרא גבר, אתם מבינים? אחד לא שותה, אתה לא שותה. אתה דפוק. כך כוסית, נו, תהיה גבר. זה עושה אותי גבר? זה עושה אותי מטומטם. זה עושה אותי מחור, זה עושה אותי דפוק. אבל אתם יודעים כמה משפחות הרוסות יש, האבא שותה, שותה, שותה. עזבו את זה שהוא בסוף הרי מת. מהרעלה בכבד ומת, או מת מיטה אכזרית. עזבו את זה. כמה המשפחה סובלת באותה תקופה שהוא כל כולו בר מינן שתיין ומחור לאלכוהול. תגידו לי אתם. כל המשפחה נהרסת, מסכנה האישה הזאת. אתה הולך ליד בן אדם, כל פעם אתה מריח כאילו אתה נמצא במבשלת שכה. אם הוא עושה, ואתה מדליק מצית, זה דרכון. אתה רואה, הוא שורף את הבניין. מה זה הדבר הזה? תגידו לי אתם, זה מטורף. הוא מסכן, לא שולט כבר, זהו. הוא לא יכול לשלוט, הוא בפנים, גמרנו. אין, לא, תבקבוק, הוא מת. התמכרויות. ויסקי. אלכוהול. כל הזבל הזה. סמים. כל הדברים הללו, רבותיי, הרי זה נורא והיום. תראו בתים, מסכנים אנשים, מסכנים ילדים שגדלו לארבע נרקומן. איזה אבא היה להם? אבא שתיין, איזה אבא? תגידו לי אתם, אחים יקרים, אם אין תורה, מה יש בעולם הזה? שמישהו יגיד לי, ריבון העולמים. ראיתם פעם איזה גדול דור שהיה שתיין, היה נרקומן, היה מכור לשטויות האלה? כל כולו בתוך התורה. יבוא השעבר, הפטירה של הרשש. לפני זה בבא סאלי, גדולי עולם, פני יהושע. מה עשו האנשים האלה? בואי נה, כמה הגו בתורה. פני יהושע? אתם יודעים מי היה פני יהושע? נזכרתי את השם שלו. אתם יודעים מי היה פני יהושע? שאנשים לא יודעים מה אני מדבר, מי זה הפני יהושע. אבל אתה, הפני יהושע, זה היה אדם שכתב ספר שקוראים לו פני יהושע. פעם אחת הוא עלה, נקח את ספר, נפל עליו כל הספרייה. ריסקה אותו, ריסקה אותו. אמרו שהוא ימות. הוא בחוליו כמעט מת, אמר ריבונו של עולם. אם תציל אותי מהדבר הזה, שישאיר אותו חי, אני מבטיח, אני נודר נדר, שאני אתרץ את כל הקושיות שהתוספות הקשיו על רשי. הוא קם לתחייה. פלא פלאות, הוא כתב ספר פני יהושע, כל הקושיות שהתוספות הקשיו על רשי, תרץ אותם. זה הפני יהושע.